המספר 7, מספר מיוחד מאוד, בעל משמעות רבה לכל אורך התורה כולה, ובכלל בכל הספרות היהודית לדורותיה. המספר 7 הוא משמעותי, הוא המספר שקוצב את הזמנים. יש 7 ימי בריאת העולם, ויש לנו 7 ימים כל שבוע, יום השבת, ויש לנו 7 ימים טובים בשנה, ויש לנו בפרשתנו, פרשת בהר, 7 שנים. כל 7 שנים יש שנה שלמה שהיא שבת. היא שבת לשם שנת השמיטה שבה הקרקעות שובתות. והתורה מוסיפה, יש 7 שמיטות, 7 שנים, 7 פעמים. ואז שנת ה-50 אחרי שנת 49 היא שנת היובל, היא מעל הסדר של הזמנים, זה השנה של הדרור, השנה שבה כל שיעבוד פוסק, משחררים את העבדים, מחזירים את האדמות לבעליהם הראשונים, זאת היא שנה שהיא מעל סדר הזמן. אנחנו כאן רואים רמיזה לאיזשהו סוד, כיצד הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו לאורך שנות ההיסטוריה הארוכה. והנה התלמוד מגלה לנו שכשם שהארץ שומטת 1 ל-7 שנים, כך העולם מתחדש 1 ל-7,000 שנה. כלומר 7,000 שנה הם מחזור היסטורי שלם. אבל אם אנחנו ממשיכים את דברי חכמים הלאה, אנחנו מבינים גם שיכולות להיות 7 שמיטות, ואז כל 50,000 שנה, אנחנו ב-1,000 שנה של יובל גדול. אז יש לנו כבר יחידות היסטוריות כוללות של 50,000 שנה. עולה השאלה, כמה יחידות כאלה יש? כמה פעמים 50,000 שנה? אומר לנו התלמוד במסכת עבודה זרה, שלקדוש ברוך הוא, יש 18,000 עולמות. אם זה כך, אז צריך להכפיל. 18,000 כפול 50,000 יוצא לנו 900 מיליון. זאת אומרת שההיסטוריה הכוללת האלוהית מקיפה 900 מיליון שנה. אינני מדבר כאן על העידנים הגיאולוגיים של מיליארדי שנים של המפץ הגדול. אבל כאן התורה רמזה לנו שבעצם ההיסטוריה שלנו היא יחידה קטנה בתוך מהלך יותר גדול. אמנם, על הדבר הזה לא מדברים הרבה. מדוע? משום שאם נדבר הרבה על כך, זה עלול לגרום לנו יחס של זלזול להווה. לכן התורה השאירה את זה בתחום הסודות. מצד שני, עלינו להבין שהחיים שלנו משתלבים בתוך מהלך אלוהי כולל, שהוא הרבה הרבה מעבר לתפיסה האנושית הרגילה שלנו.